הנה באים, כן הם באים, המומינים המופלאים, בתוך העמק המלא שמחה, עמי וכל המשפחה, משפחת מומין, משפחת מומין. אוהבים הם לטייל, ולפעמים להשתולל, מומין שלנו, מומין טרול, איתו בעמק גר הכל, משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין, משפחת מומין. מומין אבא חביב, שמנן וגדול, מומין אמא תמיד מטפלת בכל, בבית קטן הם גרים בשלווה ואהבה, עם הרבה ידידים והרבה חברים, בעמק קסום ומוזר הם גרים, נפליג אל העמק המלא שמחה, כולנו יחד, כולנו יחד. אנחנו לפחות עומדים על הקרקע. אם כך, עכשיו יזרו לי לרדת מכאן! אוי ואבוי! בואו נתפוס אותה! מאי, סנוקה, אתן בסדר? מומין, תראה! מה? הכוכב! תראו, הצבע השתנה והוא גם לא נוצץ עכשיו. אתם חושבים שהכוכב הפסיק לנצוץ בגלל המסע בזמן? אולי הכוכב הזה נוצץ רק בערים או רק כשקר? אם כך הוא לא מתאים להכנת התרופה לדודה ג'ני. כנראה... מה נעשה? נצטרך להוסיף ולחפש עד שנמצא את תרופת הכוכבים הנוצצת שהיא ביקשה. נקווה שהתרופה הזאת קיימת. בסדר, בואו. אוף, אני עייף, אולי אחכה לכם כאן? חם כאן כל כך והאוויר מחניק. כן, מעניין איפה אנחנו. חשבתי שאנחנו חוזרים הביתה לעמק המומינים. או שעמק המומינים נהפך ליער עד, או שמומין שוב הנחית אותנו במקום הלא נכון. מומין, בוא נחזור הביתה. לא נחזור הביתה בידיים ריקות, אנחנו חייבים למצוא קודם את תרופת הכוכבים. מה קרה, סניף? למה נעצרת? אני רואה שם משהו נוצץ כמו זהב. אני חייב לבדוק מה זה. אולי משהו יקר ערך? זה תנין! אוי ואבוי! זה תנין ענקי! היי, תנין, אני לא טעים, עזוב אותי, תמצא לך מישהו אחר! היי, תנין! אני ארביץ לך! מאי! אל תדאג, סניף, אני אשמור עליך מהתנין. בסדר, אני סומך עלייך. היי, יש לך חצי דקה להסתלק מכאן. תגיד לי, מתי צחצחת את השיניים בפעם האחרונה? מאי! אל תרגיזי אותו! זאת רק ההתחלה! זה הזמן המתאים לביצוע נסיגה קלה! אם אתה מתלבטת מי משנינו לטרוף, אני ממליצה לך על סניף. לא! אני קטנה מדי ורעילה. הבטחת שתשמרי עליי. היי, מאי, סניף, ארגנו רפסודה. למה אתה מתכוון? לעלה הזה?
אני בא! אני לא יודע לשחות. תקפוץ כבר, סניף! התנין מתקרב! ומה יהיה אם ישקהה עליה זה במים? אולי אתה מעדיף שהתנין יטרוף אותך? אני מקווה שיתפרו ממך תיקים אופנתיים! תפסיקי, הוא עלול לרדוף אחרינו. את רואה? הוא באמת בא! הוא מהיר! מהר, תתחילו לחתור! התנין מתקרב אלינו! קדימה, קדימה, תחתרו מהר יותר! הוא משיג אותנו! הוא יטביע את העלה ואני לא יודע לשחות! סניף, תפסיק לילל, כולנו באותה סירה! מה זה? אני לא מבין מה קרה. אתה מוכן להפסיק לחנוק אותי? היי! בואו תעברו לרפסודה שלי! תודה רבה, אדוני! אני מקווה שהמכונה לא התקלקלה כאשר נפלה מהעץ. אם היא נשברה אנחנו בצרות. אבל אתם תפסתם אותה. אני בטוחה שהיא בסדר. אולי. אין טעם לבזבז זמן בניחושים. כשננסה להפעיל אותה נדע וזהו. מה הדבר הזה אמור לעשות? הדבר הזה הוא מכונת זמן שהביאה אותנו הנה ושצריכה לקחת אותנו הביתה. מומינבה בנה אותה ממכונת תפירה, שעון ישן ומטריה. אם התקלקלה מכונת הזמן לא נוכל לחזור הביתה. אני עצמי לא מתלהב במיוחד מהמצאות חדשניות כאלה. העבר הרחוק מעניין אותי הרבה יותר. כן, גם אני אוהבת את העבר. מה אתה עושה במקום הזה? אני? באמת. אתם לא רואים? אני לא מבינה מה יש לראות. ראיתם את זה? כן, זה דג זהב ענקי. הוא זוהר בשמש. זה סימן שאנו קרובים לממלכת הזהב. ממלכת הזהב? כן, זו ממלכה אדירה שהתקיימה לפני מאות שנים באזור הזה. אתה חוקר ארצות. ומה אתה חושב שתמצא בממלכת הזהב הזאת? אני מקווה למצוא את מקדש הכוכבים הנודע. לפי הכתוב בספרים, זה בניין גבוה בצורת פירמידה, והוא עוצר בתוכו מפת כוכבים. באמת? מפת כוכבים. זה נשמע חלומי כל כך. כוכבים? שמעתם? אתה באמת רוצה ללכת איתו לשם? אם אנחנו כאן, כדאי שנבדוק את המקום. מי יודע, אולי נמצא שם את תרופת הכוכבים בשביל הדודה ג'ני. סליחה, אדוני, אנחנו יכולים לבוא איתך? כן, בוודאי. נשמור זה על זה מהתנינים. הנהר זורם ישר פנימה! זו הכניסה לממלכת הזהב, ולפי מה שכתוב בספרים, לאחר שנעבור בפתח, נמצא עצמנו במפל. תחזיקו חזק! נחתנו בשלום. זה היה מפחיד. מה נעשה עכשיו? מכאן נצטרך להמשיך ברגל. להמשיך לאן? זה נראה כמו מבוי סתום. כן, בחומה אין שום פתח. אתה בטוח שהגענו למקום הנכון? כוכבים, ירחים, שמשות. התבליטים האלה הם הוכחה שזו החומה החיצונית של המקדש. יש! אבל איך ניכנס פנימה? איפה הכניסה? הם די מפחידים. כן, הם מפחידים מאוד. למה שמו אותם כאן? הדמויות האלה הוצבו כאן כדי להרתיע פולשים מלהיכנס לתחומי המקדש. אם כך, אולי לא כדאי שניכנס. למה?
הם לא מפחידים עד כדי כך. אלה רק פסלי אבן, הם לא יכולים לעשות לנו שום דבר. תקפצו מחסה, מהר! מאי! עזוב אותי! מה אתה רוצה ממני? עזוב! מאי, תיזהרי! תוריד אותי מיד, עוד טיפש כמוך! מאי! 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 מאי, היא תמיד הרביצה לי מכות וקראה לי בשמות. כן, אבל בתוך תוכה היא הייתה בעצם די נחמדה. אנחנו נמצא אותה, נכון? כן. אולי תפקידו של הנשר להגן על המקדש. ואם כן, נמצא אותו ואת מאי בפנים. אתה לא תטרוף אותי! בשום פנים באופן לא! תוריד אותי! בסדר? אם לא תוריד אותי למטה, אמרוק לך את כל הנוצות, אתה שומע? זה גבוה כל כך. אני לא חושב שנצליח לטפס. מאי, בוודאי יש כאן שער או פתח כלשהו. אוי ואבוי, אתה בסדר? נדמה לי שזה זז מהמקום. הצלחנו! ייי! קדימה! כן. אתה לא מבין מה שאומרים לך? תוריד אותי למטה! תרחיק ממני את המקור לפני שאשבור לך אותו! אוף, טיפש שכמותך! אתה עוד לא מבין עם מי הסתבכת בו, אבל עוד מעט תבין, אני מבטיחה לך! מאי! איפה את? מאי! לאן הם נעלמו פתאום ואיך אמצא אותם? מאי! מומים! סניף? איך הגעת לשם פתאום? יש לי הרגשה שאנחנו טועים בתוך מבוך. אנחנו כבר עברנו כאן, נכון? זה מבוך? אתה לא מתבייש לנקר גברת דווקא במקום ההוא? אני דורשת התנצלות! בסדר, אם זאת המילה האחרונה שלך... איזה מזל, ניצלתי. מאי! איפה את? עני לנו! זה הנשר שחטף את מאי! כן, והוא לא מחזיק אותה עכשיו. אולי הוא טרף אותה? הוא לא טרף אותה! הוא בא מהכיוון הזה! קדימה! כן. זו החומה הפנימית, והכלבים האלה שומרים על הכניסה למתחם הפנימי. עוד מעט יתגלה לעינינו המקדש עצמו. אבל עכשיו לא המקדש חשוב, אלא מאי. איך פותחים את השער הזה? אולי גם כאן מזיזים את הפסלים. או מושכים משהו. אני אבדוק את הפסל השמאלי. סניף, מצאת משהו? אני מרגיש משהו בפנים. אתה בסדר, סניף? כן, בערך. מה בקשר לזה? תיזהרי, סנורקה! כן, זה מקדש הכוכבים המופלא שכבר שנים רבות אני חולם עליו. מצאתי אותו סוף סוף! היי, רק רגע! חכה לנו! הגעתם סוף סוף! מה זה היה? אני חושב ששמעתי. כן, זה נשמע היי! במקום לעמוד שם כמו גלמים, תורידו אותי מפה! מאי! את בחיים! השתעממתי מאוד בזמן שחיכיתי לכם כאן. העיקר שאת בריאה ושלמה. ארגיש טוב יותר כשתורידו אותי. כן, בואו נשחרר אותה.
מאי. איך הצלחת להשתחרר מהנשר ההוא? הייתי בטוח שהוא טרף אותך. הרופא העלוב ההוא, יש לו מזל שאני לא טרפתי אותו. מרטתי לו את כל הנוצות. אני הייתי בטוח שלא אראה אותך עוד. מי היה מאמין שסניף יעמוד ליד שביל מרוצף בלבני זהב ויבכה? אני בוכה, כי אני מאושר. זה זהב! אתם לא רואים? במקום להתפעל מהזהב, תסתכל על מה אתה עומד, סניף. מיליוני אבנים יקרות, ותראו את היהלום הזה. זה לא יהלום, זאת אבן אודם. האבנים השקופות הן יהלומים, והאבנים הכחולות הן ספירים. איזה יופי! זה שלי, אני עשיר! אני אהיה העשיר הכי גדול בעולם! מה זה היה? הרעש הזה מאוד לא מוצא חן בעיניי. וגם בעיניי לא. במקום להסתתר בפנים ולנהום, צא החוצה. לא, תישאר בפנים. אורן! סנורקה, את מוכנה להיזהר כשאת נבהלת? אם אתה מחפש אוכל, לך למקום אחר, ולא אדאג שבסופך תהיה מעי פרווה. זאת כנראה בעלת הפנתר. אל תדאג, אני אטפל בהם. הפנתר שלי מאוד לא אוהב חמדנים ורודפי בצע שמגיעים לכאן בחיפוש אחר זהב ואבנים יקרות. למה באתם לכאן? אנחנו לא מחפשים זהב, אלא תרופה לדודה ג'ני. היא ביקשה שנביא לה תרופת כוכבים נוצצת. תרופה לדודה ג'ני? השם מוכר לי. כן, לפני שנים רבות הגיע לכאן זוג מטיילים. האישה הייתה בעלת פרצוף שמנמן, כמו שלך, ושמה ג'ני. דודה ג'ני באמת הייתה כאן לפני שנים? ואת כבר היית כאן, אז מי את, גברתי? אני? אני שומרת על המקדש, ואני כאן כבר יותר מ-500 שנה. 500 שנה? זה לא ייתכן. ואתם בוודאי חשבתם שדודה ג'ני זקנה מופלגת. בואו, היכנסו פנימה. הייתי נכנס, אבל הפנתר הזה לא מוצא חן הוא בעיניי. לא יטרוף אותך כשיש כאן טרף שמן יותר. נכון, סנורקה? לא נכון, אני לא שמנה. גם אני לא שמן, לכל היותר אני קצת מלא. זה כמו שמי הלילה של הקיץ. כל אבן יקרה כאן מייצגת כוכב בשמיים. כל אבן יקרה, כוכב. אני מרגישה כאילו אני מרחפת בחלל בין הכוכבים. ואני מרגיש שאני שוחה בים של יהלומים נפלאים. דרושות לי כמה תמונות בשביל המאמר שאכתוב. כשראתה ג'ני את המקדש הוא מצא חן בעיניה עד שכמעט לא רצתה לעזוב. היא הייתה אז צעירה מאוד כמובן. כן, היא די זקנה עכשיו. בעניין התרופה הנוצצת שהזכרתם. כן, את יודעת איזו תרופה זאת? כל אלה הן צנצנות של תרופות? נפלא. תרופות נוצצות בכל צבעי הקשת. אלה התרופות המסורתיות של בני עמי. יש כאן תרופה לכל מחלה אפשרית. לכאב גב למשל. התרופה הדמדמה הזו בצנצנת שלידך. איזה צבע יפה. בואו נפתח את הצנצנת לרגע. כן! אוי, איזה ריח נורא. אוי ואבוי! התרופה הזאת הוכנה לפני שנים רבות כל כך עד שאולי התקלקלה. יש תרופה אחרת? אני מצטערת, זו התרופה היחידה שלנו לריפוי כאב גב. אני מבין. נצטרך לחזור הביתה ולומר לה שעשינו כל מה שיכולנו. ייתכן מאוד שעצם הדבר שדואגים לה כל כך יעזור לה להבריא. כבר עברו שעות רבות כל כך, למה הם לא חוזרים? זאת אשמתי.
לא הייתי צריכה לספר להם על תרופת הכוכבים. אני מצטערת כל כך. הלוואי שהם יחזרו בשלום. אל תדאגי, הם יחזרו בשלום. תודה לאל. טוב לחזור הביתה. כן, אחרי כל ההרים והיערות האלה. כן, טוב לחזור. דאגתי לכם כל כך, ילדים, ואני שמחה כל כך שחזרתם. דודה ג'ני החלימה. התרופות של מומין סבתא תמיד עוזרות. מצאנו את התרופה הנוצצת, דודה ג'ני, אבל היא הייתה ישנה מדי. לצערנו. זה בסדר, ילדים. אבל היינו במקומות מעניינים וראינו דברים נפלאים. ראינו הרים גבוהים ומושלגים ויערות עד. והיינו במקדש הכוכבים. והאישה הזקנה ששומרת על המקדש זוכרת אותך, דודה ג'ני? מה, באמת? בואו נחגוג את שובכם בשלום ואת החלמתה של דודה ג'ני. מה? מתי זה קרה? כמה טעים. ואיזה מזג אוויר נהדר. דודה ג'ני, הפרח הזה בשבילך. תודה. חשבתי בליבי שאולי במקום תרופת הכוכבים הנוצצת, תשמח אותך כוכבית ההר. תודה, מר המיולין. ואני הבאתי לך אבק כוכבים שמצאתי במדבריות הדרום. הנה. תודה, סנופקין. והנה כוכב ים בשבילך. תודה, מפקח. תודה רבה לכולכם. וזאת מזכרת מהמקדש. סניף, לא היית צריך לקחת אותן. הרשו לי. תודה, אבל אולי תשמור אותן לעצמך, סניף. תודה רבה, דודה ג'ני. אני אשיר. אתה עשיר? האבנים האלה שייכות לכולנו ואנחנו נחלוק בהן. לא, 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 הן שלי ורק שלי. חכו רגע, גם אני רוצה אבן אחת. קדימה, תן לנו כמה אבנים. לא רוצה. שלום וברכה